ר"ן ש"ם סעיף ח. הסעיף שלנו עוסק בעניין מילוי הכסת. נלמד בעזרת השם שמותר להחזיר את המילוי של הכסת, אבל אסור למלות את הכסת לכתחילה בשבת. אסור למלות את הכסת בכל מיני דברים ריקים שרגילים למלות את הכסת בהם, יש בזה איסור דאי רייסה של תיקון מונה. נקרא את הסעיף בפנים. אומר השולחנוך, מוכין שנפלו מן הכסת. מה הכוונה מוכין? מסביר המשנה ברורי, מוכין. כל דבר רך קרוי מוכין, כגון צמר גפן, שיערי בגדים בלויים, וכאי גבנה, והוא הדין עוצות. דברים רכים שהיו רגילים למלות בהם, למלות אותם בתוך הכסת. הדין הוא שאם הם כבר היו בתוך הכסת ונפלו, מותר להחזיר אותם בשבת לתוכו. אבל לכתחילה אסור למלות אותם לתוך הכסת בשבת, כי על ידי זה הוא יוצר את הכסת. יש בזה איסור מדוי רייסה של תיקון מונה. וזה מה שהשולחנוך מסיים ואומר, אבל אסור לתנם בתחילה בכסת. מותר להחזיר אותם אם הם נפלו, אבל אסור להניח אותם לכתחילה. ואומר המשנה ברורה, מותר להחזירם לאותו הכסת. דכיוון דכבר היו דקיו שם, אין בזה משום תיקון מונה. אבל אסור להניח אותם בתחילה לתוך הכסת, ולמה? דא אשתו עוביד לי ויש בזה חיוב דא רייסה. עכשיו הוא יוצר את הכסת לכסת, שהוא ממלא את הכסת בכל מיני דברים ריקים, שהכסת עשויה להיות מלאה בהם. נמשיך לסעיף הבא, סעיף ט. סעיף ט עוסק בעניין של מאמר, מלכס מאמר. מה הכוונה מלכס מאמר? מאמר הכוונה לכל גידולי קרקע, פירות, שיבולים, עצים, כל דבר שהוא גידולי קרקע, אסור לאסוף אותם במוקו עם גידולו. אדם שאוסף גידולי קרקע במקום בו הם גודלים, הוא חייב על זה משום מלכס מאמר. מותר לאסוף גידולי קרקע במקום שהם לא גודלים בו. מותר לאסוף פירות בבית, בבית הם לא גדלים. אבל אסור לאסוף גידולי קרקע ולקבץ אותם בשדה בו הם גדלים. הסעיף שלנו עוסק בעניין מלח. נלמד בעזרת השם שאסור לאסוף את המלח במשרפות המלח. משרפות המלח הכוונה לאותם שדות שהים היה נכנס לתוכם, והשמש הייתה מעדה את המים, ומהמים היה נעשה מלח. אסור לקבץ את המלח ולאסוף אותו, זה דומה למהמר. למה זה לא מהמר ממש? משום שזה לא גידולי קרקע, מלאכס מהמר זה רק בגידולי קרקע בלבד. זה לא מהמר ממש, זה דומי למהמר, ולכן אסור לאסוף ולקבץ את המלח בשבת. נקרא את הסעיף בפנים. אומר שולחון אורך, אסור לקבץ מלח ממסריפות המלח, מפני שדומה למהמר. נקרא את המשנה ברורה, המלח, מה הכוונה? יש מקומות שהים נמשך לתוכם. והחמאס מאדה את המים ונוצר שם מלח. אסור לקבץ את המלח שנוצר שמה. מפני שדומה למהמר. למה זה דומה למהמר? מסביר המשניבורא דמלכת מהמר הוא לאסוף השיבולים. וגם הוא כאין זה. ודווקא במקום שהמשרפות שם, ששם הוא מקום גידולו של המלח, דום ידי שיבולים שבשדה. אבל אם נתפזר במקום אחר מותר לקבצם למקום אחד. דווקא במקום שבו המלח מתהווה, באותם שדות שהחמה מאדה את המים ונוצר שם מלח, שם, אם הוא יאסוף את המלח, יש בזה משום דומי למהמר. אבל כאשר המלח לא נמצא שם, אלא במקום אחר, מלח שהתפזר בבית, אין בעיה לאסוף אותו. כי שם זה לא מוקו עם גידולוי למה זה לא מהמר ממש? למה זה רק דומי למהמר? אומר המשנה ברורה, הימור גופה ליקה, דאין הימור אלא בגידולי קרקע. מהמר ממש, זה רק בגידולי קרקע. לא בדבר שאינו גידולי קרקע, מלח זה לא גידולי קרקע. נחזור לדברי השולחון אורך, וכן אסור לקבץ כל דבר במוקו עם גידולוי. מה הכוונה? נקרא את המשנה ברורה. היינו, פירות, ירקות, עצים, עשבים, כל דבר הגדל מן הקרקע, יש בזה חיוב מדוי רייסה של מהמר אם הוא אוסף אותם למקום אחד במוקו עם גידולם אם הוא אוסף אותם שלא במוקו עם גידולם בבית פירות שהתפזרו בבית מותר לאסוף אותם פירות שהתפזרו בשדה אסור המשניבור אומר כאן ששומרי גינות ופרדסים שיש שם פירות אסור להם לאסוף אותם החיוב של מהמר הוא חיוב אפילו בגרויגרס או אפילו בפחות מכך במקרים מסוימים אז לכן צריך להיזהר לא לאסוף פירות בשבת מהשדה, או עצים, או שאר דברים שגדלים בשדות. י"א, אף על פי שנותנים שומשומין ואגוזים לדבש, לא יחבצם בידו. יש לנו סעיף קודם, סעיף י' המקבץ דביילה, ועשה ממנה עיגול, או שנקב עינים, והכניס החבל בהם עד שנתקבצו גוף אחד, הרי זה תולדת מהמר, וחייב, וכן כל כיוצא בזה. דהיינו, למה זה דומה למהמר? אדם שעושה מתאנים דבילה, או עושה מתאנים מחרוזת, מה זה קשור למהמר? כי שוב, הוא אוסף אותם שיהיו גוף אחד. אספת הפירות למקום אחד, שיהיו גוף אחד, יש בזה משום מלכס מהמר. זה לא אב מלכס מהמר, אבל זה תולדה. תולדה של מהמר. ובשנת ברור הוא מוסיף כאן שאפילו בבית זה אסור. כי הדרך לעשות את זה בבית. הדרך לעשות מהתאנים דבילה או מחרוזת בבית. אז לכן גם אם הוא עושה את זה בבית, יש בזה איסור מדוי רייסה משום מהמר. נמשיך להוסיף הבא, י"א. אף על פי שנותנים שומשומין ואגוזים לדבש, לא יחבצם בידו. יש כאן בעיה של בוירר. שהוא מפריד את הדבש, יש בזה בעיה של בוירר. הנותן זרע פשטן, סעיף י"ב עוסק בעניין מלאכת לש. הנותן זרע פשטן או שום וכיוצא בהם במים מחייה משום לש, מפני שמתערבים ונקלים זה בזה. מה יעשו עם מלאכת לש? לקחת גרגירי קמח, לערב אותם במים, להפוך אותם שיהיו איסה אחת. אז זה מה שקורה גם כאן. הוא נותן זרע פשטן או שום לתוך המים, ועל ידי זה בשריה בלבד, הם מתחברים ונתלים אחד עם השני ונעשים גוש אחד, אז לכן יש בזה בעיה של אש על ידי, נתינת המים, על ידי נתינתם בתוך המים בלבד, כי על ידי זה הם מתחברים והם נעשים לעיסה אחת, לגופש אחד, ויש בזה איסור משום לש.